כשנפלו השמיים היה דווקא יום יפה. לתום הקטן מלאו אז 3 חודשים. השמש צחקה והיה קצת קריר ושתיתי הרבה קפה. היה לי נדמה שכולם מסביב אדישים. התחיל להיות קשה לקום בבוקר, ולא בגלל שהלכתי לישון מאוחר. הרגשתי כמו קלפן שקיבל יד גרועה בפוקר. איבדתי כיוון, לא ידעתי מה יהיה מחר. והם אומרים לי כולם זה לא סוף העולם בן אדם. והם צודקים כנראה, אבל לי זה נראה קצת אחרת. בעולם כמו שלך צריך ללמוד את הכל, גם ליפול. מה לעשות עם הרגשה כזאת? צריך ללמוד לשחות עם הזרם, ללכת איתו עד הסוף. צריך ללמוד לשחות עם הזרם, ללכת איתו עד הסוף. עם הרגשה כזאת צריך ללמוד לשחות עם הזרם. ייקח קצת זמן ושוב יהיה הכל בסדר. גם על הכסף כבר אמרו לפניי זה לא הכל בחיים, וגם הנשמה אתם יודעים היא לפעמים קצת כמו ברומטר. היום קצת קר, מחר יהיה הרבה יותר נעים. הם אמרו לי כולם זה לא סוף העולם בן אדם, והם צדקו כנראה, לי זה נראה אז אחרת. בעולם כמו שלך צריך ללמוד את הכל, גם ליפול. ויש מה לעשות עם הרגשה כזאת. צריך ללמוד לשחות עם הזרם, ללכת איתו עד הסוף. צריך ללמוד לשחות עם הזרם, ללכת איתו עד הסוף. צריך ללמוד לשחות עם הזרם,